מה זה? שלום לך. ברוכה הבאה. לא. לא. הכל בסדר. אבא פה. הנה אבא. הנה אבא פה. הנה אבא. הנה אבא. איפה אבא? מה, את פותחת את העיניים? איפה אבא? איפה אבא? לא צריך לבכות. טוב? הכל בסדר. את רעבה כבר? כן? שבלולית. שבלולית. תשני. טוב, אל תשני. הכל בסדר. זה בסדר. מסכנה. הנה אבא עושה ככה. ראית? זה הכל בסדר ככה.